ואני יודעת מה אני צריכה לעשות כדי להגיע לרעיון, אבל אני לא רואה איך אני עוברת את הרעיון, ולכן אני לא עושה כדי להגיע לרעיון. בשביל מה אני אלך להתאכזב מהרעיון? אני עוד לא יודעת איך אני עוברת את הרעיון? אוקיי, אוקיי, אז מצאנו את הנקודה. כן. הרעיון. אוקיי. יפה, אוקיי. את מה שהיא רוצה, מה שהיא לא רוצה. אני רוצה להיות שם, ואני יודעת איך להגיע עד אמצע הדרך, אבל יש לי באמצע קיר, אז למה לי לצאת הדרך אם אני רואה את הקיר? אז מה הקיר? הרעיון? אוקיי, מה אנחנו רוצים? עוד פעם נדבר על זה. אז מה התכלית עכשיו? איך עוברים את הרעיון? או במילים אחרות, איך גורמים לה לקבל אותך לעבודה? זאת בעצם השאלה. נכון? זאת השאלה. נכון או לא? כן. צריך להיות מפוקס. מה אני רוצה בסוף? שיגיד לי, התקבלת. איך אני גורמת למראיין? להגיד לי, התקבלת. זה לא חלק מה... זה רק חלק. לא, זה מה שהיא רוצה עכשיו. זה התפר. אוקיי, ואם את עוברת את הרעיון, אם אני מוצא לך איך לעבור את הרעיון, את מתחילה את המהלך, זהו? זהו, כן. רגע, אתה רוצה להגיד מה שאני יודע עם זה. זה כבר אחרת, אני יודעת שאני... בסדר, רגע, מה אתה רוצה להגיד מה שאני יודע עם זה? כי ממה שאני סתם גם שמתי לב, וגם על עצמי בכל אופן, יש את העניין הזה שגם, בן אדם כשהוא עובר את התהליך עם עצמו, אז הוא קצת לא בטוח, בטיפול שלו לגבי מטופלים אחרים. זאת אומרת, כשאני בא לדוגמה, נניח ואני רוצה לטפל באנשים, זאת אומרת, סתם דוגמה. אז התחושה שלי הפנימית שעדיין דברים לא יושבים אצלי בדיוק פיקס, ואז אני לא מרגיש מספיק, לפחות מוסמך על ידי עצמי, להעביר לאנשים ככה וככה, וזה עצמו גורם לי לספקות קצת בדרך לכל מה שקשור בטיפולים ודברים באנשים אחרים. שזה לדעתי הוא גם כן איזה משהו שהוא יושב שם ברקע. מה שאתה אומר עכשיו, אתה מסביר אולי מה אחד מהסיבות שבגללה היא מפחדת מהרעיון. כן. בסדר, אבל רגע, בוא נגדיר, עכשיו הגדרנו, את מפחד, את לא מצליחה לדמיין את עצמך, עוברת את הרעיון בהצלחה. גם מתוך ניסיון, הייתי כבר... וגם יש לך אפילו ניסיון, רק אז בואי נדבר על זה. קודם כל, את חושבת שיש אפשרות שתעברי את הרעיון בהצלחה? או שאין אפשרות? אם את בטוחה שאין אפשרות, אז יאללה, תוותרי, תתקדמי קדימה. אני לא יודעת. לא, אז את חושבת שאולי אפשר. את חושבת שאולי אפשר. ואנחנו בודקים, אנחנו בודקים. אוקיי, מה צריך, אז עכשיו מה אנחנו עושים? מההתחלה. מה צריך, מה את חושבת שצריך? מה זה קודם כל, בואי נעשה הגדרה. מה זה נקרא לעבור את הרעיון? אמרת, לא יודעת איך לעבור את הרעיון. מה זה נקרא עבורך? מה זה עבורך לעבור את הרעיון? להתקבל. להתקבל, יפה. עכשיו, מה צריך לקרות כדי להתקבל, לדעתך? בנק שלום. אוקיי, מה, איזה דברים לדעתך צריכים לקרות? יש אנחנו, אנחנו מנסים למצוא, אנחנו מנסים, תקשיב, אנחנו מנסים למצוא את הנקודה ששם זהו, שלוש נקודות, בסדר, מנסים לבודד. שלום, אוקיי, להגיע לרעיון, את יכולה, עד לעד להגיע את יכולה. כן. אבל את רוצה שגם יגידו לך, בואי תעבדי דעת, נכון? כן. מה צריך לקרות באמצע? איזה דברים צריכים לקרות באמצע כדי שזה יקרה? את לא יודעת? יש דברים שאני מרגישה שהם תלויים בי, ויש דברים שאני מרגישה שהם לא תלויים. שאלתי מה, קודם כל מה צריך לקרות, אחר כך תגידי, זה תלוי בי וזה לא תלוי בי. מה צריך לקרות על מנת שאני אתקבל? כן. את יודעת מה צריך לקרות? שאני אעבור את הרעיון. לא, אבל מה צריך לקרות כדי שתעברי את הרעיון? בתוך הרעיון עצמו. בתוך הרעיון עצמו? את רוצה לדעת איך יודעים? את שם את עצמך הפוך. זאת אומרת, אני המראיינת, אליי במרואיין. מה אני רוצה שיקרה כדי להעביר אותו את הרעיון? ככה תדעי, כל פעם שאת לא יודעת מה את צריכה לעשות, שימי את עצמך הפוך, שיש לך מה אני הייתי מצפה במרואיין. תדמייני שאת עכשיו בקליניקה, ומישהו רוצה לעבוד אצלך. מה הייתי רוצה ממנו? אני יכולה לבטא חוזק נפשי. חוזק נפשי, יכול להיות... רגע, זה את מסבירה מה לעשות בפועל. אוי, לא, אתה אומר... יש דבר אחד שצריך, יש דבר אחד... אני מסתכלת מתוך הניסיון של מה שאני רואה גם, כן, תקשיבי שנייה, קודם כל אני רוצה להסביר לך את הנוסחה. יש דבר אחד שצריך לקרות כדי שתעברי את הרעיון. מה צריך לקרות? שהמרעיין ירצה שתעבדי שם. נכון. אבל מה אנחנו צריכים? צריכים לגרום לו לרצות. הפוקוס, את רואה אותו? צריכה לגרום לו לרצות שאת תהיי שם. אני יכולה לגרום למישהו לרצות? קודם כל עובדי מסודר, קודם כל הפוקוס, המיקוד. קוראים לו איקס? שימשון. שימשון, אני צריכה לגרום לשימשון הזה? לרצות שאני בעוד שבוע יושב בחדר לידו ויעבוד. כן. אז ולכן, עכשיו צריך לראות איך אני גורמת לו. איך אני גורמת לו עכשיו? לדוגמה, אני יותר נחמדה אליו. לא יודע מה.
דוגמה, נגיד למה, כי בסופו של דבר הוא צריך להחליט. אני יכולה לשחד אותו. כי נגיד שיבואו 10, יותר מוכשרות ממני, אבל אני יותר מוצאת חן בעיניו, נגיד, אני מדבר ברצינות. אז קודם כל זה לא עובד ככה, רק שתדע שרעיונות עובדים בדרך כלל זה שני אנשים. אז את שניהם, את צריכה לשכנע את שהן סרטות אותו דבר. ומה שמשחקים איתך משחק... את חושבת שאני לא מכיר את זה, אני לא הייתי אף פעם ברעיון, גם אני הייתי ברעיון. הייתי ברעיון עם 3 אנשים. בפסיכולוגיה, עם 5 אנשים. זה לא משנה, אני מסביר לך את האסטרטגיה. יש פה שני פסיכים, יש פה שני פסיכים שאני צריכה לגרום להם לרצות שאני אהיה שם. קודם כל אסטרטגית, אסטרטגית, כיוון, פוקוס. זה לא אני צריכה, כאילו, את צריכה לדעת מה התכלית. אני צריכה לגרום לשני הטיפוסים המפוקפקים האלה לרצות שאני אהיה בחיר. אז עכשיו מה הם מחפשים, קודם כל? עכשיו אני אשים את עצמי שם. מה הם רוצים? מה מראים רוצה? מה מראים רוצה? את יודעת מה הוא רוצה? אתה יודע את התשובה? אני יודע מה רוצה, את לא יודעת מה רוצה? מה פשוט, מה אני רוצה? אתה הכי טוב. לא, אחר כך זה איך הוא יודע שהוא מקבל את מה שהוא רוצה דרכך. קודם כל, מה הוא רוצה? באמת, את האופציה הכי טובה והכי פשוטה. יש עסק, שהעסק הזה צריך להרוויח כסף, והוא רוצה לדעת שאת יכולה לגרום לעסק להרוויח כסף. אז זה לא עסק וזה לא כסף. את לא מבינה שזה אותו דבר בסוף? אתה עושה למטופלים הכי יעיל. זה אותו דבר, זה לא משנה. זה לא משנה. באמת, ולמה הוא לא רוצה שיהיה נזק? כי זה עולה לו כסף, מאוד להבנת. זה בסוף זה דבר. אם היית אומרת להם, אני באה לעבוד, וכל חודש אני נותנת לכם $1,000,000, אומרים, תעבדי. בלי, בלי. זה לא משנה, גם וגם אם יהיה נזק. את אומרת, אם יהיה נזק, אני נותן לזאת פיצוי. זה לא משנה, בסוף, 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 בסוף זה נמדד בכסף, שם, כבוד, לא יודע מה. מה הכי חשוב להם, הכבוד? איזה אחת מהמועמדות תגרום לעסק שלנו להיות הכי הרבה עם שם? דוגמה, השאלה היא זה קודם כל את צריכה לזהות את האינטרסים שלהם. בתהליך בסיסי, שאת מנהלת מסע ומתן, מה האינטרס של השני? מה הוא רוצה? לא מה אני רוצה. מה אני רוצה, אני יודעת מה אני רוצה. מה הוא רוצה? אחר כך נראה מה אני רוצה, אם הוא יחשוב שאני אתן לו את מה שהוא רוצה, אז אני אוכל לבקש ממנו שייתן לי את מה שאני רוצה. וקודם כל נראה מה הוא רוצה. Okay. כי יש בנם שבא לרעיון ומנסה לגרום למראיין לתת לו את מה שהוא רוצה. אבל מה עם השם מראיין רוצה? לא, אני רוצה, מה עם שהוא רוצה? Okay. אבל תמיד מה הוא רוצה, תשכנע אותו שאתה יכול לתת לו את מה שאתה רוצה, ואז הוא ישאל אותך, ומה אתה רוצה? ואז למה הוא שואל? כי הוא אומר, אם יש לך יותר מדי רצונות, יש יותר מדי עלויות. אז אתה צריך להגיד מה אתה רוצה, ולעטוף את זה בעטיפה כזאת, שהוא יחשוב שהוא מקבל לפחות כמו מה שהוא נותן. זה הרעיון, זה האסטרטגיה, זה הקו חשיבה. עכשיו, אם את ממוקדת בזה, אם לדוגמה, בראש שלך יש מחשבה שאומרת, המראיין רוצה שאני אהיה עם 5 שנות ניסיון. זה שקר. הוא לא רוצה שתהיה עם 5 שנות ניסיון. הוא רוצה להיות משוכנע שתצליחי לספק את העבודה הטובה. כמו בן אדם מ-5. נכון. ולכן, בגלל שהוא רוצה להיות משוכנע, אז הוא שואל, יש לך 5 שנות ניסיון, אבל את אומרת, אבל אין לי 5 שנות ניסיון, אבל הוא לא רוצה את זה. הוא רק לא יודע, זה כמו ילד מפגר, או קטן, שלא יודע מה כואב לי הרגל, כואב לו ראש. הוא לא יודע להסביר, עכשיו המראיין, לא יודע להגיד לך, תקשיבי. או שהוא יודע, אבל הוא לא אומר לך, תקשיבי, אני לא בטוח שתעשית עבודה טוב, אז הוא אומר לך, יש לך ניסיון. אבל הוא לא רוצה את הניסיון, הוא רוצה שתשכנעי אותו שאת יכולה להיות מספיק טובה. אוקיי. עכשיו, אם את מפוקסת על הלבוש החיצוני, את אומרת, אבל אין לי ניסיון, אבל אין לי המלצות, לא יודע מה. אבל אם את מפוקסת על הלבוש הפנימי, הוא צריך להשתכנע שאני יכולה לספק את מה שהוא רוצה לזה. זה איך עושים את זה? עכשיו, או שאפשר, או שאי אפשר, אולי אי אפשר. בן אדם עכשיו רוצה לקנות רכב, אם אתה לא יכול למכור לו רכב, אין לך רכב. אולי אתה יכול להגיד לו, אני אסדר לך משהו אלטרנטיבי לרכב, אבל אם הוא זה מה שהוא רוצה, ואין לך, אין לך, יכול להיות שאין אפשרות. יכול להיות שאין אופציה. אבל קודם כל צריך לבדוק, יכול להיות ולכן אין אופציה, לא יודע מה. אבל קודם כל אנחנו בודקים את הקו חשיבה. עכשיו, מה שקורה אצלך, למה את מפחדת לעבור את הרעיון? כי יש בך חסרונות. איך שאת באה לרעיון? את עושה רואה את כל החסרונות שלך, עכשיו אני אראה איזה חסרונות שלי, למה שהוא ירצה אותי, תראה כמה חסרונות. נכון, אם אני לא הייתי מקבלת את עצמי לעבודה, אם אני לא הייתי מקבלת את עצמי לעבודה שלו, אז למה שהוא יקבל אותי לעבודה? ולכן צריך לעבוד הפוך. עכשיו תקשיבי, אם את לא היית מקבלת את עצמך לעבוד שם,
רוב הסיכויים שלא תעבדי שם. אם את חושבת שאם מקבלת את עצמך לעבוד שם, רוב הסיכויים שתעבדי שם, גם אם הוא לא משוכנע, כי תצליחי לשכנע אותו. עכשיו, מה הדבר הכי קשה שגורם לך לחשוב שבגלל זה הוא לא ירצה לקבל אותך לעבודה? החסרונות שלך, נכון? יפה, עכשיו אני אשאל אותך שאלה, יש בך רק חסרונות? יפה, יש בך גם יתרונות, נכון? עכשיו זה מה שהוא אמר לך קודם, וזה עובד אצל כולם אותו דבר. הסיבה שיש לך חוסר ביטחון עצמי ברעיון, זה בגלל שדורשת מעצמך מושלמות, ובגלל שאת רואה את החסרונות של עצמך. ויכול להיות, אני מגלה לך, שהחסרונות שלך כל כך גדולים, שהוא לא יקבל אותך לעבוד, אבל יכול להיות. אבל את צריכה להבין, שאם את בראש שלך, את כאילו שמה את עצמך במקומו, ואת אומרת, אני רוצה, ואת יודעת את החסרונות שלך, הוא עוד לא יודע אותם, את אומרת, אבל אני כבר יודעת את החסרונות, למה שהוא ירצה מישהי כזאת וכזאת וכזאת? יש חסרונות. אז את לא ניגשת. עכשיו, אני שואל אותך שאלה, האם את חושבת שאת יכולה לתרום לארגון? תגיד איך, מה זה נקרא? קליניקה? מה זה נקרא? כן. אוקיי, אוקיי, קליניקה. קליניקה. קליניקה, עכשיו. זה גם לילדים וגם לילדים. אוקיי, אוקיי, עכשיו אני שואל שאלה מאוד ספציפית, תעלי לי לשאלה הזאת. האם את חושבת שאת מסוגלת לתת משהו, כלשהו טוב, לאחד מהלקוחות של הקליניקה? כן או לא? כן. לא אמרתי טיפול מושלם, לא אמרתי אושר מוחלט. אמרתי, האם את חושבת שאת מסוגלת לתת להם משהו? יפה. האם את חושבת, כמה אנשים את חושבת רוצים לעבוד שם? הרבה. הרבה. יפה, תעצרי, תעצרי. האם את חושבת שמתוך כמה נגיד? 100? לא, אני חייבת להגיד לך שהייתי כן. שם ברעיון לפני שנה. אחרי שני רעיונות אחרים, ואצלי בכלל היה תמיד, בוא נגיד פעם ראשונה שחוויתי את חוויית הכישלון, זה היה בעניין הזה. זאת אומרת, עד אז לא חוויתי חוויה של כישלון, שכאילו אני רוצה משהו ואני לא מצליחה להשיג. שהרעיון היה מאוד טוב, וזה, אבל הייתה מישהי שיותר התאימה לצרכים שלהם. אוקיי. זאת אומרת, לא היה שם איזושהי חוויה של אוקיי, לא בשום פנים ואופן, אלא משהו ש... זה היה במקום אחד פנוי. אני מתחיל מההתחלה. אוקיי. תקשיבי, אני מנסה לעשות לך סדר בראש. את עכשיו צריכה לשכנע את שני האנשים האלה? כן. שאת רוצה לה... שיגידו לך פה את עבדים בקליניקה. עכשיו אנחנו בודקים את המצב. כמה אנשים לדעתך רוצים, באים אליהם לרעיון? 20, 50, 50. עכשיו אני שואל שאלה. קחי לדעתך את כל האנשים שמתראיינים. איפה את מדרגת את עצמך ביחס לאחרים? כי גם לאחרים יש חסרונות. חושבת שרק לך יש חסרונות. יש לך הרבה, גם לאלה שמראיינים אותך, גם להם יש חסרונות. רק לא יודעת את זה עוד. כן. וגם לבוס שלך יש חסרונות. יש חסרונות בכל מקרה עכשיו. איפה את חושבת ברמת השירות? איזה לקוח בא אליהם? לקוח עם איזה בא לדוגמה? את הולכת, את רוצה להצטרף לארגון ולהצטרף כאחד מהעובדות ולתת שירות ללקוחות של הארגון. מה הלקוח לדוגמה צריך? מה הוא צריך? עבור מה הוא משלם? עבור? טיפול. איזה טיפול? מה הוא נגיד? דוגמה, מה הוא צריך? הילד נמצא בחרדות. בסדר? יפה, עכשיו. באים 50 אנשים להתקבל לעבודה. עכשיו באים, עכשיו אני שואל אותך. עד כמה את חושבת שאת מסוגלת לעזור לאותו ילד לצאת מהחרדות? באופן יחסי לשאר. באמצע, את ממוצע, את יותר טובה מהממוצע, את פחות טובה מהממוצע. לא יודעת. אם את לא יודעת, תשאיר את זה הממוצע. תראי, שלמדת עם עוד אנשים, נכון? לא למדת לבד. אני די מזלזלת בדבר הזה, זה הבעיה. גם אני מזלזל בדבר הזה, תקשיבי שנייה. שדווקא מהמקום שלי, אני מרגישה גם שונה, גם אחרת, בגלל זה קשה לי להשוות, כי... תהיי ממוקדת. עכשיו בא ילד עם חרדה. כן. בכיתה איתך למדו עוד כמה? כמה למדו? למדו איתי עוד 15. עכשיו את עושה השוואה ל-15. הילד בא, ועכשיו בוא נגיד שכל ה-15 רוצים להתקבל לאותו מקום עבודה.
כי הם המתחרים שלך, ואתה מסמי מתחרים לך, הם, עכשיו, את חושבת, עכשיו הילד אומר להשליך הרדה. עכשיו, ונגיד שהילד סיים את היצא והפגישה, ועכשיו אומרים לו תדרג. מאחד עד עשר, נגיד לדרג את איכות הטיפול. אני חושבת שיש לי לצאת יותר ממה שלאחרים. יפה, יותר בממוצע. זאת אומרת, אם ייקחו את כל הדירוגים, באופן יחסי, אני אהיה ברף העליון, בחציון האלה. אז קודם כל זה אומר שאת ראויה לעבוד. אפילו אם אתה לממוצע, את יכולה להתקבל, למרות שגם עוד פחות מממוצע את יכולה להתקבל, אבל כל שכן שאת חושבת שאת יכולה להתקבל יותר לממוצע. אלא מה, אז מה מונע ממך להגיד להם, תקשיבו, אני יכולה לעזור ללקוחות שלכם, מה מונע ממך? כי זה מה שאני חושבת, אבל זה לא מה שאחרים חושבים. מה אני שאלתי? אני שאלתי מה את חושבת. אוקיי, בסדר. מה מונע ממך? עכשיו יכול להיות שאת טועה. מה מונע ממני? שהם לא רואים את זה ככה. לא, חכי, חכי, חכי. קודם כל, רגע, ומה את חושבת, שהם צודקים או לא? זה גרם לי לשאול שאלה. אבל עברנו פה בנושא, תקשיבי, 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 שיש פה שני צדדים. אחד, איך אני משכנעת אותם, או איך אני מבינה אותם, ואז מבינה מה אני צריכה לשאולות בעצמי. בדיוק. אבל אני אומר לך משהו. מה שעוצר אותך, בעיקר, זה החסרונות שלך. שאת אומרת, אם היית בטוחה שיתנו לך 10 תמיד, ציון 10, מה, אתה לא יודע, יתנו לי 10. אז אומרת, לא, אבל יש לי חיסרון כזה, חיסרון כזה, חיסרון כזה, איך אני אתקדם? עכשיו, למה את כל הזמן מסתכלת על החסרונות שלך? כי בזכות זה את מתקדמת. אבל בזכות זה, שאת מסתכלת על החסרונות מתקדמת, בזכות זה את מתקעת. כי את רואה את החסרונות הזאת לא מתקדמת, הבנת? כן. זה חרב פיפיות. אם היית בן אדם שלא רואה את החסרונות שלו, לא היית מתקדמת. אבל עכשיו בגלל שאת רואה את החסרונות שלך אותו עבידה, אז את לא מתקדמת. כי את לא מושלמת. מה שאני בעצם מנסה לומר... אפשר לראות את החסרונות וללמוד מהם, ולא להתקע בהם. אבל את נתקעת בהם, כי זה עושה לך חוסר ביטחון. או שאת לא באמת יכולה לעבוד שם, ויש כאלה יותר טובים ממך, או שאת יותר טובה, אבל את לא מצליחה להסביר שאת יותר טובה. או גם בים, בסדר? יש שני דברים. או שאת יותר טובה באמת, ואת רק לא מצליחה לבטא את זה שאת יותר טובה, ואז את צריכה לעשות את העבודה אצלך, או שאת לא מספיק טובה, וגם את צריכה לעשות העבודה אצלך. מבינה? אבל זה שני דברים שונים. זה כמו נגיד, אני עכשיו רוצה לעבוד כטייס, נגיד, ואתה לא יודע להיות טייס, אוקיי, וואלה, לא יודע להיות טייס, צריך ללמוד. או מה זאת אומרת, אני יודע להיות טייס, הם לא הבינו, אני אסביר להם שאני יודע להיות טייס, מבינה? יפה, מה הבנת? אני, תבין לי, זה כמו שחמט, זה כמו שחמט, זה בדיוק מסודר, ככה, ככה, ככה זה ככה, ככה זה ככה, בדיוק מסודר, לא, אין פה, זה לא, כאילו, בדיוק. מה שנתפס אצלי יותר זה שבאמת אני מרגישה, אני מצד אחד מרגישה שאני יותר טובה, אבל אני לא יודעת איך